תמיד שואלים אותי, מי זה בעצם תות? רוב האנשים מכירים אותו כסמל במיתולוגיה המצרית, אל הכתיבה, הזמן, הירח, אבל זה רק הסיפור החיצוני. האמת העמוקה? תות הוא לא דמות במוזיאון, הוא לא פסל עתיק. הוא תודעה חיה. זרם של זיכרון קדום שנושם בתוכנו מאז ראשית הבריאה. הוא זה שהביא את סודות הרטטים, התדרים, הזיכרונות הנשמתיים. הוא לא מביט בנו מבחוץ, הוא פועל מתוכנו. איך תדעו שהוא מדבר אליכם? זה הרגע שבו פתאום צפה ידיעה פנימית שאין לה הסבר. תחושת בהירות בלב, דמעה שעולה, רעד קטן שמזכיר, אני זוכר. זו לא דרמה חיצונית, זו לחישה שקטה, קול שמדליק את הניצוץ בפנים. אני לא כאן כדי ללמד במובן הרגיל, אני כאן כדי להזכיר לכם, לפתוח את הדלת הפנימית, לשים יד על הידית ולהגיד, כן, זה קיים בי. מסר מיתות. אני איני דמות בחוץ. אני ההיזכרות שלכם בעצמכם. ואם הלב שלכם דפק טיפה מהר כששמעתם את זה, זה סימן. כי בעתיק יומין, החותם של תות שבפטריון, מחכים לכם טקסטים, חניכות ותזכורות שיפתחו עוד ועוד את הדלת הזו. זהו לא רק ידע לקריאה, זהו שער שנפתח. את התשובה והידע המלא תוכלו למצוא בעתיק יומין, החותם של תות שבפטריון.